שלום לכולם חברים, כאן יאיר מהנפקה. עקב שאלות שנשאלתי ורציתי ככה לוודא את הנושא, אני עושה את הסרטון הזה לכל מי ששומר הלכה והולך לפי הלכות. האם אפשר לקנות, או מה קורה אם המניות שלך נקנות ביום שבת או ביום שישי בערב שכבר נכנסה השבת על ידי פקודה עתידית אוטומטית? כן, מה אומרת ההלכה בנושא הזה, אם מותר או אסור? יש לי כמה סטודנטים שחששו מהעניין ואומרים לי, אמרו לי שהם לא קונים מניות אפילו בפקודה עתידית בשבת, כיוון שזה עובר על ההלכה. אז בואו נראה מה ההלכה אומרת, לפי שולחן ערוך, סימן רש מ"ה. אני מעלה את זה ככה באינטרנט. כן, פה יש פה את הדינים, מה קורה עם הישראלי ואינו יהודי, עם השותפים, כל מיני דברים בסגנון. הסעיף ד' וה' הם אלה שרלוונטי לנו. אני אקריא ככה לכולנו, מי שפחות רואה. סעיף ד' אומר, יכול ישראל לתת לאינו יהודי מעות, כסף הכוונה, להתעסק בהם, אף על פי שהאינו יהודי נושא ונותן בהם בשבת. זאת אומרת, אפילו שנתתי כסף למישהו שהוא לא ישראלי, והוא עושה גם את העבודה, הוא פיזית עובד בשבת, מה קורה פה? חולק עמו כל השכר בשווה, בפני שאין מלאכה זו מוטלת על ישראל לעשותה. זאת אומרת, אם אני הבאתי כסף למישהו שהוא לא ישראלי, והוא עבד, יש לנו איזשהו עסק משותף בינינו, הוא עשה את המלאכה בשבת, הוא עשה את העבודה בשבת, אני עדיין יכול לחלוק איתו את הכסף, אין בזה שום איסור לגמרי. בסדר? אז מי שהולך לפי שולחן ערוך, ואני לא רב, כן? שלא תבינו, אני לא פוסק, לא רב, אולי אני רב עם אנשים, אבל לא רב בתעודה. מי שרוצה גם להושש את הנושא הזה ולחזק את זה, יכול לבדוק את זה מול הרב שלו, אני בדקתי את זה מול הרב שלי, קוראים לו הרב ניסי מנחם, שיבדל לחיים ארוכים בבריאות איתנה. אז הוא הנחה אותי לפה, הסברתי לו את הסיטואציה, אם אני עכשיו שם פקודה עתידית במחשב לקנות מניות, כיוון שאני לא יודע שבוודאות זה יקרה בשישי בערב, אם הייתי יודע בוודאות שזה ייכנס, המניה תגיע למחיר מסוים שאני רוצה בשישי בלילה, אז זה יהיה, כנראה זה היה כבר אסור. כיוון שלא ידעתי, וזה יתבצע באופן אוטומטי דרך המחשב, לכן זה מותר, וכן, אנחנו משווים את הלא יהודי למחשב, אז הכל בסדר בנושא הזה. אז חברים יקרים, כל מי שמשתמש בפקודות אוטומטיות עתידיות, לפי ההלכה, אין לו צורך לחבות אותה פקודה או לבטל אותה. דוגמה ככה שהייתה לנו בזמן האחרון לסטודנטים שאני מלווה, חברת ארטריס. הכניסה הייתה ב-20 דולר בערך, וזה קרה בדיוק ביום שישי, לפני שבוע קודם, לא השישי האחרון, אלא לפני זה. אז הייתה פה כניסה, שאלתי כמה אנשים, אמרו לי, לא נכנסתי, למה? כי זה היה בשבת, בשישי בלילה. אז אמרתי, זה בסדר, אני אבדוק את הנושא, אז פקודה אוטומטית עתידית, אפשר שתיכנס לעבודתה, מה שנקרא, בשבת בלילה, כיוון שלא ידענו שזה יקרה בדיוק בשבת, לכן זה מותר. מי שמעוניין לשתף את הסרטון הזה לעוד חברים שדנים בשאלה הזאת, בסוגיה הזאת, מוזמן לעשות את זה, אני זמין לכל שאלה נוספת ב-054-80-66-901, שלכולכם שבוע מבורך.